10 השאלות הקשות בראיון עבודה והתשובות עליהן. הטיפ הטוב ביותר לכל השאלות ובכלל הוא, היו רגועים. ובכל זאת, יש כמה שאלות שכדאי להכין תשובה עליהן מראש. בחלק מהשאלות המראיין כלל אינו מעוניין בתשובה, אלא בדרך בה אתם מתמודדים עם השאלה, ולכן יש לענות בכנות ובשום אופן לא לשקר. הימנעו מלפאר ולהלל את עצמכם כדי שלא תצטיירו כלא כנים ומתנסים, אך גם אל תחסירו מיכולתיכם כשתשאלו עליהם. המראיין יפגוש עשרות אנשים, נסו להשאיר עליו רושם כזה שיגרום לו לזכור דווקא אתכם, והפגינו מקוריות בתשובותיכם. אפקט העילה יכול לגרום למראיין לשפוט אתכם על סמך תכונות אישיות ספציפיות שתציינו. יש מספר תכונות כאלה שיכולות להשפיע ביצירת רושם חיובי, לדוגמה, אחריות, התלהבות, גמישות, יצירתיות, אופטימיות. מומלץ לשלב בתשובותיכם תכונות אישיות אלה.